the next one? מי הרכיב אותך? הדולפין? ומה עשית על הדולפין? אתה מצלם? בדיוק. נגעת בו? כן. והוא חמוד? ליטפת אותו? כן. יופי, היה לך... כן, יש שם עוד דולפינים, אנחנו הולכים להכין קריש. מה עם השם הסוכן עם הדולפינים? אתה רוצה לתת לקריש לאכול? כן. כן? תעשה עוד פעם. ג'ון! היי. כאן רני הצלמת בחדשות סדורות. שלום לכם, כאן רני, אלו. הנה אבא, יאיר ויונתן קופצים על טרמפולינה ענקית שיש לנו באוסטרליה בפארק קרוונים, והמקום הזה מהמם. יש פה בריכה וגם שישויים ומטבח ומגרש טניס, והטרמפולינה הזאת ממש כיף פה. אנחנו רק ביום הראשון, אבל לפי מה שנראה, מדהים. הנה הם קופצים. ביי ביי. עד כאן רני, עד כאן רני בחדשות חוזרות. היום. ביי. מה מצאת, עידו? וואו. די, אמא. מה? למה? שלום. מתלהבת. מה אתם עושים? מה אתה עושה, יאיר? ברר. רני? איפה שוטפים רגליים? הכל בסדר? למה, מה הבעיה עם הרגליים שלך? תראי לי, תראי לי גורה, תראי לי את הרגליים. נו, תראי לי, תראי. אל תצלמי אותם. די, די, עשינו סחרחורת כבר לסרט. מה אתם עושים? אתה רואה? אני תקעתי. יונתן, מה אתה עושה? אוי! יונתן, תסתכל עליי. ברירי, אוי, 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 אוי. יאיר, מה אתה עושה? ילדים, כיף? כן. יורד לנו גשם? כן. מה אתם עושים? כן. עבודות במצרים? תעבדו, תעבדו, תעבדו. אני לא מצליח. אני עכשיו עושה דרך. עידו, תעשה מלטינג. נראה לי המצלמה הולכת.